בשידור חי מהאולפן השקוף בכיכר רבין בתל אביב. חדשות 10 עם יעקב אילון ומיקי חיימוביץ'. שלום רב לכם, וערב טוב, שלום לצופים בבית, לצופים כאן בכיכר. הקלפיות ברחבי הארץ ייסגרו בעוד שעתיים, ואז בשעה 10 בדיוק נפרסם כאן בכיכר את מדגם חדשות 10 לבחירות. אנחנו פרוסים הערב בכ-20 מוקדי שידור, וקודם כל כמובן שלוש המפלגות הגדולות, רפי רשף ואמנון לוי במטה קדימה שבנווה אילן, לינוי בר גפן וקובי מידן במטה העבודה שבשכונת התקווה, ושירה פליקס במטה הליכוד שבגני התערוכה בתל אביב. ועוד מוקדי שידור הערב יש הרבה, במטה ש"ס שרון גל, בישראל ביתנו ניצן הורוביץ, באיחוד הלאומי מפד"ל נמצא ינון מגל, במטה מרצ אפי טריגר, תמרי שלום בוועדת הבחירות המרכזית, וצבי יחזקאלי עם התקשורת הבינלאומית כאן בכיכר הערב. איתנו כאן באולפן הערב כמובן הפרשנים הפוליטיים שלנו וגם פרופסור קמיל פוקס שמתכונן למדגם. ואולי מכין לנו הפתעות. אולי. אנחנו אל החדשות של היום. היום בפעם הראשונה נורתה קטיושה מתחום עזה לישראל. על המשמעות, על הפרטים, אלון בן דוד, פרשננו לענייני צבא, מצטרף אלינו מירושלים הערב. אלון. כן, אנחנו בירושלים, ליד ביתו שממלא מקום ראש הממשלה, אבל אנחנו באמת מדווחים לכם על התפתחות דרמטית בלחימה בין ישראל לבין רצועת עזה. היום